שנת 2011, ינואר 28, 9. אנחנו פה באהרונוביץ' 17, וסרט לאורי, מראה לו איך הבית נראה אחרי השיפוט שעשינו. הדבר ראשון, שימו לב, בחוץ יש גדר, מקודם, תראו הסרט הקודם מה היה. בואו ניכנס לשער שעשינו, שימו פה דשא, בואו נראה לכם מבט כללי על הבית. הנה, עשינו פה, היה את כל האסבסט, הורדנו, עשינו פה דשא, הבאנו ככה שיהיה יפה, עשינו השקיה. אתם רואים, זה הכבל של ההרקה שיורד מהגג, שמתחבר לצינור של ההשקיה. אם אתם רואים את החיבור, זה החיבור של ההרקה. גזמנו, סידרנו, שנייה, צבענו, שנייה אחת, פה סידרנו, זה גם את התרסים האלה סידרנו. זה החדר שסמי, החדר הזה היה קצת הנה תמונה של ילדים, אז חום, והנה ניכנס הביתה. הנה אשתי היקרה, שנייה אני מצלם, הנה אשתי היקרה פה, אני מצלם אותה, לומדת. זה פה פינת אוכל, המטבח, עניינים, טוב, שירותים לא נעים להראות, אבל בסדר. אוקיי, חדר שינה. עכשיו משהו חשוב מאוד להראות, קשר לחדר שינה, זה העניין של מערכת חשמל. זה ארון חשמל חדש לגמרי, כל החוטים פה, הכל, הוצאנו הקירות פה חוטים חדשים, וזה ארון חשמל חדש. כל מערכת חשמלית היא חדשה. אני לא יודע אם אתה יכול לראות, כל החוטים פה, בואו נמשיך. הנה סלון, תמונות שלנו, עניינים, וזה המנורה שיפה. הנה אשתי היקרה, אורטל, תגידי שלום. אורטל מתביישת. והנה פה התריסים, סידרנו אותה. הנה אשתי היפה, שאני אוהב את ההמון. הנה תריסים שמאוד יפים, וככה חצר, והנה פסר שלי של רוטריק. ונכנס, נקרא לסמי, גם כן פה סידרתי הכל מג'יפה. סמי, בוא. פה סמי קצת ישן, והנה סידרנו גם פה דשא ועניינים, ואני לא יודע אם אתם זוכרים מה היה פה לפני, אבל היה פה ממש ג'יפה. הנה הבית נראה ככה מהזווית הזאת. ועוד משהו חשוב מאוד שעשינו, גם גזמנו וסידרנו, סידרנו פה שיהיה עניין כזה של מקום לשבת. הנה סמי ישן, ומשהו חשוב מאוד לסדר שאף אחד לא ייפול פה באמצע הלילה לתוך העניין הזה של המרתף. וואלה, בגדול זהו. הרבה זמן עד שסידרנו, הרבה השקעה. הנה כמובן, אנחנו מסתכלות פה. קיצור, סבבה לגמרי.